שלום לכם, ערוץ 20, משאל עם. אנחנו כאן במחנה, שוק מחנה יהודה בירושלים, שואלים את העם, לא את הסוקרים, לא את המתווכים, לא את הפרשנים, ישירות שומעים ומקשיבים, שמקשיבים לפעימות הלב של העם. אנחנו מתחברים אל העם, כל העם. מה העם אומר? האם מי אחראי? מי אחראי על זה שכנראה אנחנו הולכים לבחירות בפעם הרביעית? האם אחראי לזה בני גנץ, שר ביטחון? האם אחראי לזה ראש ממשלת ישראל, ביבי נתניהו? מי אחראי לכך שכנראה הולכים לבחירות בפעם הרביעית בזמן כל כך קצר? משאל עם אמיתי אל העם, מתחילים. ואנחנו מתחילים עם רוני. מה שלומך, רוני? בסדר, תודה. מה זה, מסכה שחורה? זה מפחיד. כן. מה את עושה בירושלים? מטיילת. איפה את גרה במקור? במושב אמונים. או, יפה. מה את עושה בחיים? מה את מתפרנסת? עובדת במסעדת רטטוי במושב. במה? במה עובדת? במסעדת רטטוי. מסעדת רטטוי? יש מסעדות עכשיו? לא, עכשיו לא. משלוחים? לא. לא, אז רק שעה... אבל תבואו שיפתח. עד הקורונה או מהקורונה? כן. תשמעי, כנראה לא בטוח שיש ריח של בחירות, שכנראה אנחנו בשבוע הזה נדע שהולכים לבחירות, ואנחנו רוצים לשאול את העם, רק את העם, ואת חלק מהעם. אוקיי. מי לדעתך אחראי לזה שכנראה הולכים לבחירות פעם רביעית? האם זה ביבי נתניהו ראש הממשלה, או בני גנץ שר הביטחון? בני גנץ. מדוע? תסבירי ונמקי. כי הוא לא מתפשר. למה? מה הוא לא מתפשר? מה הוא לא בסדר? הוא לא לתת את האפשרות להיות שני. הוא לא מוותר לביבי, וזו התוצאה. אבל מה זאת אומרת? יש להם הסכם שביבי אמור להיות הראשון, הוא שני, ואז מחליפים. נכון. מה זה מתפשר? כבר דיברו על זה. אבל ביבי רוצה להיות בעצמו, ואם הוא היה מוותר, אז לא היה צריך בחירות בפעם השנייה. אז כאילו הוא צריך לוותר, כך ביבי תהיה 4 שנים ואני יוצא מהסיפור? כן. אבל זה לא מה שסיכמו איתו. נכון, אבל זה היה יותר קל. אבל את אומרת שהוא אשם, הוא בעצם מקיים את מה שהוחלט מראש. כן. ועדיין הוא אשם. לא, אבל הם צריכים להתפשר אחד עם השנייה. ולמה דווקא הוא צריך להתפשר? יותר טוב לכולנו. שביבי יהיה ראש הממשלה. כן. אז מי שהשם זה בני גנץ. בוא נגיד את האמת. זה שהוא בכלל מפריע לביבי להמשיך להיות מנהיג עולמי של עשור והרבה שנים. כן. הוא לא בסדר. לא. תשמעי, צריך לדבר איתו. ואם הוא לא היה מתעקש, היינו עכשיו עוד... אבל אולי זה טוב בחירות, אולי זה דווקא טוב שהולכים לבחירות, שלא יריבים. מספיק. לא טוב, אה? לא. מספיק. אז צריך להגיד לבני שיוותר, שיהיה שר ביטחון עוד 4 שנים, ונגמור עם זה אחת ולתמיד. טוב, אוקיי. רוני, אמרת את מה שיש לך להגיד, ואני מעריך את זה מאוד. זה העם, בני גנץ השם. אחד לבני גנץ, בוא נקבל גם אותך, בוא נדבר איתנו. תודה לך, רוני, הצדיקה. חן, מה שלומך, חן? איך אתה מרגיש? מה אתה עושה בירושלים? באנו לטייל קצת, לראות את השווקים. איפה אתה גר במקור? ממושב הזריקם ליד אשדוד. אשדוד זה אני מכיר טוב, תגיד לי רגע, ומה אתה עושה בחיים? עובד במוריס קידוחים, קידוחי קרקע. אתה קודח? כן, באדמה. שאלה. אתה גם חופר לא סתם. לא, חופר לא. תגיד לי, יציד צדיק, אתה יודע שכנראה הולכים לבחירות פעם רביעית. יש כזה קולות של בחירות. יש שמועות. מי לדעתך האשם בזה? ראש הממשלת ישראל ביבי נתניהו או בני גנץ שר הביטחון? את האמת, אני התייאשתי מזה, אני כבר לא יודע במי אני בוחר. לא, אבל מי אשם? עזוב, אל תבחר באף אחד, אבל מי אשם בזה שהולכים לבחירות? לא יודע, הממשלה. אז מי הממשלה? בני גנץ או ביבי נתניהו? כולם ביחד אשמים, הם צריכים להגיע לעמק השווה, להחליט ביניהם. אבל מי טיפה יותר אשם? לא יודע. לא מבין כל כך בפוליטיקה. אתה אומר, כולם אשמים, אין פה זה. אין פה מישהו שאחראי יותר. שניהם אשמים במידה שווה. כן. טוב. כי הם המנהיגים, ותראה, הם כל פעם מביאים אותנו לבחירות, במקום שיעשו איזה הסדר ביניהם. אתה מבין? אז הם לא מביאים, אין הסדר ביניהם, אנחנו צריכים לסבול לך לבחירות. בדיוק. אבל איזה טוב שלך לבחירות, שיהיה כבר שקט, נבחר כבר. כי אמא ואבא לא מסתדרים, אולי טוב שיתגרשו כבר. אמת. אמת? אז טוב שיש בחירות. אולי הם צריכים להיפרד. הנה, אז יש בחירות, נפרדים. כן, אבל פעם רביעית כבר, מה הראשונה, לא הספיקו השניות, עד פעם השלישיות. לא עובד, מה לעשות, העסק לא עובד. יש לי חבר התחתן כבר 5 פעמים. אז זה אפשרי. לא נורא, אפשרי. טוב. עד שיחליטו. טוב, אתה רוצה להגיד משהו לסיום? לא. טוב. שיהיה אחלה היום לכולם. תודה, צדיק. להתראות, תודה רבה שבאת. תמשיך לבלות בירושלים. ואנחנו עם מוש, עם יואב. שלום עודד. מה שלומך? מאיפה אתה בארץ? בסדר גמור, אני מושב עזריקה. מה אתה עושה פה בירושלים? באנו לטייל.
סתם ככה יום כיף עם מה, האישה. מה, לא עובדים? לא עובדים? תתאל. עובדים, אבל סגרנו את העסק ליום אחד. איזה עסק? מה אתה עושה? כרגע סיימתי לימודים בספרות לכלבים. יש לי מספרה במושב, כן, אבא במושב. אז הכלבים מספרים, מסתפרים? כן. זה עובד, זה עובד? תתפלא, אז כן. וואלה, שגאון. תשמע, כנראה, כנראה שיש בחירות. כנראה, שולחים לבחירות ושואלים את העם, מי לדעתו, מי לדעתכם, לדעתך, השם, ראש ממשלת ישראל, השם שולחים, או שבני גנץ השם, שר הביטחון. מי השם? מי השם, אתה שולחים כנראה עוד פעם לבחירות. תראה, אני לא כל כך בפוליטיקה, אז אני לא יכול להגיד לך, אבל אנחנו מצפים לבחירות שיבוא, ואנחנו רק ביבי. אתה רוצה בחירות? כרגע כן, אנחנו רוצים שביבי יעלה, שהעם יבין מה טוב לו. אז לדעתך מי שישם הבחירות הפעם וזה עושה בלגן זה בני גנץ? בוודאי. למה? כי בני גנץ כרגע בתקופה הזאת שאנחנו נמצאים לא כל כך יודע איך לנהל אותה, ואנחנו צריכים מישהו חזק וחכם. אני מאמין שביבי כרגע עשה את העבודה שלו טובה, לכל אחד יש טעויות בקריירה, הוא יכול לעשות את זה. אתה אומר שכרגע מי שמפריע לעסק להתנהל טוב זה בני גנץ, ובוא נתקדם לבחירות ונלקח את השלטון. הוא מכשול. מכשול. בדרך של ביבי לבוא ולסדר את העם שלו, ואם היינו מאוחדים כמו שצריך, כל הבלגן שהיה פה הממשלה לא היה. הבנתי. אני חושב שאנחנו כרגע בתור מדינה לא צריכים לצאת להפגנות האלה כי זה מיותר. וכל זה כרגע גורם להתפשטות המחלה ש... נמצא, כי אם סוגרים לנו, אני בתור בן נוער יכול להגיד לך שאנחנו לא יוצאים למועדונים ואנחנו נסגרים בבית. אנחנו עוד מושב קטן מאזריקם, אבל העירונים שרגילים לצאת ולבלות בחיץ וברחובות, כרגע אין להם את זה ואין להם את השקט והם בבית. וההפגנות כרגיל ממלאים פול, יש הרבה אקשן שם. רוצה להפגנות? אתה רוצה לבנות? רוצה להפגנות? תהיה לך אקשן. ממש לא, עודד. אנחנו לא שם, אנחנו יותר בקטע של לצפות ושיהיה טוב בעזרת השם. בעזרת השם. אז אתה אומר, בני כרגע גנץ הוא המכשול להרמוניה. הוא צריך להוריד את הרגל מהגז, חד משמעית. טוב, תודה רבה לך יואב, תודה רבה. תודה לך עודד. כל הכבוד. ואנחנו עם מור, נכון? נכון. מה שלומך צדיקה? מה שלומך? תשמעי, איפה, מה את עושה פה בירושלים? אני עובדת במאפיית ברמן. אה, מכיר. יש לי גם פה בר. פעם היה לי, באמת? וואו, את מולטימדיה, גם ברמן וגם בר, את כל עושה הכל. כן. אז את פה כאילו מכירה את השוק טוב. 12 שנים, חדשה. וואי, וואי. תקשיבי, תשמעי, איזה בעיה, כנראה שהולכים לבחירות עוד פעם, כנראה. זה מריח כבר. ואנחנו שומעים את העם, את חלק מהעם. לדעתו, מי אחראי לזה שהולכים עוד פעם לבחירות? ביבי נתניהו ראש הממשלה או שר הביטחון בני גנץ? אין על ביבי נתניהו, זה נכון, אבל לפי דעתי הוא עושה טעויות והוא צריך קצת לגבל בראש, אין מה לעשות. אבל מי אחראי לזה שהולכים לבחירות? מי אחראי? זה ביבי אחראי. ביבי אחראי, נכון? ביבי אחראי. הוא כאילו רומז לשם, אולי הוא רוצה בחירות, מה רע? הפעם לא נראה לי שהוא יעלה, די, זהו, שבע הנשמות שלו, נגמר? נראה לי שיגמרו הפעם. אז הוא עושה טעות שלך בחירות, אומרת. הוא גם אחראי לבחירות וגם הוא יפסיד בחירות, אומרת. כן, הוא עושה טעויות עם העם שלו, שעד עכשיו הוא הניג יפה מאוד, והלכנו אחריו. אני בבחירות האחרונות לא הצבעתי לו, ולא הצבעתי לאף אחד. ואני גם מצביע לביבי, ועכשיו גם אני לא אצביע. חופש. שיבחר מי שיבחר, רק ש... שיעזבו אותנו בשקט. שיעזבו אותנו בשקט וישחררו אותנו קצת. טוב, אז את אומרת, ביבי אחראי. ביבי אחראי, כן. ואני אוהבת אותו מאוד גם. יפה, את גם כאילו, זה לא אישי, את אומרת, זה הדעה שלי. כן, הוא סוגר אותנו יותר מדי, והוא מתעלל בנו יותר מדי בקורונה. אבל... אבל זה קורונה, זה קורונה. אני לא שוכחת לו את כל מה שהוא עשה עד עכשיו. לא, אבל הגיעו לך שמי, קורונה גם זה קורונה, מה זה סוגר אותנו? יש גם עניין של, אתה יודע, אין ברירה, זה בריאות. מה, גם בעולם זה קרה, לא רק בארץ. בכל העולם, כן, אבל יש ענפים שנפגעים מזה יותר, כמו הענף שלנו, של התרבות, של הברים. אנחנו סגורים כבר מחודש רביעי, יותר מחצי שנה, ואין אף אחד שעוזר לנו. ואנחנו כל חודש מוצאים כסף מהכיס. אבל תראה, אני רואה פה, עכשיו יש תהלוכה, הכל פתוח, שמח. אני חגור. סגורה פה. וואלה, איזה בסה. מוצאים כסף מהכיס, אה? מוצאים כסף מהכיס. ואין מענקים, דברים, משהו? לא מספיק. לא מספיק. זה לא מכסה רבע. טוב, שמי, מה שאמרת, אני רק יכול להגיד שחבל ועצוב. אבל אני מקווה שנתפלל שיהיה טוב. יוסף, מה שלומך, יוסף? באת לי מהשמיים, יוסף, תקשיב. כנראה שהולכים לבחירות, כנראה. כנראה לא, בטוח. אבל כנראה. אם הולכים לבחירות, כמו שנראה שהולכים, מי יש לנו לדעתך בדבר הזה?
פעם רביעית, ביבי נתניהו או בני גנץ? לדעתי יהיה אותו דבר, ביבי נתניהו. למה ביבי נתניהו שהם שהולכים לבחירות? מהו השם? בינתיים לנו מישהו אחר יותר טוב. לא, אבל... בסדר, זה נכון, אבל מי... עכשיו הולכים לבחירות, מי בגלל מי? בגלל בכחול לבן בני גנץ? בגלל מי? בגלל... אין הכרעה, אין כלום. לא עושים כלום. אני חושב בגלל גנץ. גנץ. גנץ השם שכאילו לא עושה כלום, ולא מתחבר טוב עם ביבי, ולא משתלב, ובגלל לא הולכים לבחירות. נכנסו לממשלה כדי לעשות הרבה דברים, אבל כל פעם יש... תוקעים משהו בזה. אבל אפשר להגיד שגם ביבי תוקע, לא? גם כן, אבל זה... מי יותר? מי בגללו? אני חושב גנץ עדיין. גנץ השם. הבחירות הרביעיות זה בגלל גנץ. הכל, בטוח. כי מה הוא עשה? כל פעם יש לו משהו אחר. המפריע לו כל כך. לא קל, הוא לא, איש לא קל. שיהיה בריא. יוסף, מה אתה עושה פה בירושלים? יש לי חנות פה במחנה יהודה. עובד? יש עסק עובד? ברוך השם. ברוך השם. תודה לברוך השם. יש קשיים, אבל ברוך השם. אתה גר בירושלים, נכון? בטח. אז מה יהיה בבחירות? לא פעם יהיה בחירות. ככה שמדברים בטוח. מי יזכה? מי יזכה? גם ביבי. כל פעם ביבי. אז חבל על הזמן. שישאר כבר ככה. שלום לך יקירי, מה שלומך? בסדר גמור, מה שלומך? איך שמך בישראל? שחר שלזינגר. יפה, ואתה סתם עובר פה ככה ונהנה מהשוק? אני מטייל בשוק. מה עושה בחיים? סטודנט, תעשייה וניהול, ועובד בתור מאבטח. ועכשיו אתה כאילו רק... מטייל. לא גר פה, אתה גר בתל אביב. לא, אני גר בירושלים. אה, אז אתה ממש מקומי. כן, ממש מקומי. שמע, כנראה. אני משהו מדגיש את המילה כנראה. יכול להיות שאתה צודק. הוא אומר שיש פה משיח, אני שמח לשמוע. תשמע, אומרים שכנראה הולכים לבחירות. כנראה. אי אפשר להכריח, אבל כנראה שיש בחירות באוויר, מעריכים את זה. השאלה היא מי אשם בבחירות האלה, ביבי נתניהו או בני גנץ? אני חושב ששניהם אשמים באיזשהו מקום. במידה שווה, תודה. במידה שווה, כן. אני מתכונן. במידה שווה, בהחלט. מישהו טיפה יותר, לדעתך, איזה אחוז אחד, או 50-50 שווה ושווה. 50-50, אני חושב שיש פה כמה מפלגות שלא מבינות ש... הציבור הוא זה שבחר בהם, והם צריכים להפסיק עם כל המשחקים הפוליטיים, ובאמת להתרכז לטובתנו, לא נראה ככה. אני לא כל כך, כל מי יותר, מי פחות, זה לא משנה, מבחינתי הם איזה גוש אחד שהם צריכים לנהל את המדינה. זהו, שהם לא גוש אחד, הם לא מסתדרים ביחד כגוש אחד. הם צריכים להסתדר ביחד. לא צריך בחירות, לדעתך? צריך בחירות כי... אין ברירה, זה לא עובד. משהו שם לא עובד. זה גירושין בטוח. גירושין בטוח, כן. אבל אין מישהו יותר. הבעל והאישה שווים במידה שווה. במידה שווה. טוב, אז אין לך הכרעה. אין לי הכרעה. אבל לפחות ניסית ודיברת יפה. כן. ואנחנו מקווים שאולי בסוף יהיה נס ולא יהיה בחירות. בעזרת השם. תודה רבה לך, יקירי. עומק הלב. אנחנו נחזיר את השידור לאולפן ומיד פרסומות. ומיד לאחר הפרסומות עוד שאלות ועוד משאלם באותו נושא. מי השם, בני או... בנימין נתניהו, שניהם זה בני, אבל אם זה גנץ או נתניהו, נשאל פה את העם בירושלים ונחזור עם תשובה משוקלת בסוף, תהיה תשובה סופית, מי אחראי יותר, ביבי או גנץ? אבל תישארו איתנו, ואז תשמעו את התשובה, פרסמות וחוזרים. וחזרנו לירושלים, בשוק מחנה יהודה, אנחנו עם העם, שואלים את העם ישירות, לא דרך סוקרים. מה העם חושב? מי אחראי כנראה לבחירות שמגיעות? אם זה ביבי נתניהו, אולי בני גנץ, מישהו פה, מי אשם יותר? או מי רוצה יותר? אולי זה לא אשם? אולי העם רוצה בחירות? אביגדור, מה שלומך? ברוך השם, צהריים של שושנים. שושנים פורחות בגליל. תגיד לי, מה קורה? כנראה שיש בחירות, זה לא סוד. כן, אין ברירה. מה אתה אומר? מי יותר אשם לזה? זה ביבי אחראי לבחירות האלה או שמא גנץ? לא, אף אחד לא אחראי. זה מצב בלתי נורמלי של שתי מפלגות, שזה שתי קוטביות שונות. אין סיכוי שהם יכולים לתפקד ביחד. אבל מי יותר דוחף לבחירות לדעתך? מי יותר דוחף? מי יותר דוחף? תראה, נראה לי שזה אינטרס של ביבי, כי יש פה בלגן אחד גדול במדינה. אי אפשר לתפקד עם שתי מפלגות לוויין ושתי ראשי ממשלה. ביבי קצת רוצה יותר, הוא נוח לו שזה עכשיו יזור. לא יודע אם נוח לו, הוא ניסה, הוא רואה שזה לא הולך. היה גם לחץ של הציבור, ממשלת אחדות, אבל זה נעשה רק אחד גדול. לכן ביבי הולך לבחירות. עדיף שילך לבחירות ושינצח ושינהל את המדינה כמו שצריך, בלי כל המפריעים האלה והרעשי רקע. אז הולכים לבחירות בגלל ביבי, אבל גנץ מפריע. לא בגלל ביבי. בגלל כל הדערובת המוזרה הזאת, שממשלה מוזרה,
שלא יכולה לתפקד, שאחד מנטרל את השני. אין ברירה. הוא ניסה, ביבי ניסה, תשמע, הוא ניסה לעשות ממשלת אחדות לאומית, לא הלך. אז עכשיו הוא רוצה בחירות? כנראה שכן. זה טוב בחירות? לא טוב, אבל במצב הזה שיש ממשלה שהיא משותקת ומנוטרלת על ידי השרים אחד את השני, אין ברירה. אין ברירה. זה עדיף מהבלגן שקורה עכשיו. עדיף, כן. עוד כאב קטן, ואחר כך יש שלטון טוב יותר. אני מסכים איתך, אביגדור, ושיהיה לך הצלחה בכל שעוד תפנה. בריאות לכל עם ישראל. תודה, נראה מצוין. כל הכבוד, באמת, ממש נפלא. בוא נראה מה קורה, מה העם חושב, תשמעו, זה לא צחוק. מה אתם אומרים? מה שלומכן בנות, איך קורה, יכול להיך, ספרו קצת איזה מילה. אהלן, מעניינים. איך קוראים לך? לא צריך להסר לי, מירי. מירי, תקשיבי. שנייה, שאלה קטנה, את לא חייבת. מירי, את אומרת, הולכים לבחירות כנראה, זה לא סוד, יש כנראה בחירות. מי אשמים, בגלל ביבי או בגלל גנץ? בגלל מי? הולכים. בגלל גנץ. למה את אומרת? לא, גם רבי אמרו. למה גנץ יותר ככה דוחף? כי ביבי זה ביבי. לא, אל תשאל אותו את זה, למה זה לא ייגמר. לא, מירי, את אמרת גנץ, בוא נראה מה אומר חבר שלך. אתה חבר שלה? בעלה. די! מה שמך? דניאל. דניאל, יש לך כל אישה מקסימה. תודה רבה. דניאל, מה אתה אומר? יש בחירות, אתה יודע, שלא סוד, כבר לא הולכים לבחירות. מי לך השם יותר? מי יותר דוחף? מי? בגלל מי? בגלל ביבי או בגלל גנץ? אני אגיד לך את האמת, רק את האמת מה אני חושב. רק את האמת, מה אני צריך, שקר? אני חושב שהם כולם ביחד, והם עושים פה עבודה על האזרחים, עובדים עלינו בעיניים, וההצגה, הבדיחה, היא על חשבון האזרחים. ובסך הכל, אני חושב שהם כולם ביחד. זה שגנץ היה ככה נגד ביבי, ופתאום הם ביחד. כל הדברים האלה, לי זה נראה קצת חשוד, אבל... הולכים לבחירות בגלל מי? בגלל גנץ? הולכים לבחירות רק בגלל ביבי ורק בגלל ההתנהלות שלו. אז ביבי תוחף. אמרת את התשובה סוף סוף. מה איתך צדיק? מה שלומך? אני אבא שלו. אתה אבא יקר? יש לך בן? יש לך קלה יותר יפה מהבן? איך קוראים לך? דוד. דוד, אבא של... דניאל. דניאל, של מירי החנותך, קלתך. מה אתה אומר? יש בחירות כאלה, נכון? הולכים לבחירות. כן. בגלל מי? בגלל ביבי הולכים לבחירות או בגלל גנץ? בגלל שהמדינה כבר איבדה את זה, גם התושבים וגם ה... מי דוחף עכשיו לבחירות? לא שאכפת לי שבחירות, אבל מה אתה אומר? מי דוחף יותר לבחירות? לדעתי יותר הימין. ביבי. כן. למה הוא רוצה לקחת את זה לבד? שלא יפריעו לו עם כל המפריעים האלה. כנראה ביחד זה לא הולך לשני צדדים. אולי זה טוב שיש בחירות. אולי זה טוב שיש בחירות, אבל שאלה אולי זה להם טוב, לנו זה פחות טוב כבר. מה, אתה רוצה כזה? אבל לא מסתדר, לא עובד לנו, לא מסתדרים. לא מסתדרים, אז אולי הגיע הזמן באמת לאחדות אמיתית, כאילו, אתה יודע, אני ימני בדעותיי, אבל כאילו הגיע הזמן כבר שהעם יהיה מחובר. לא. הכל מתחיל בנהגה ומגיע לעם. אז ביבי רוצה בחירות כדי ללכת... בחירות, כן. טוב, אמרת את האמת, מה אתה עושה בחיים? אני ספר, אני עובד איתו. מה, אתה מספר? כן. איזה יופי, אני יכול לספר פה בירושלים? לא, חולון. אוקיי, אז יאללה, קדימה. יאללה. יש כבר, מספרים כבר, נכון, מותר. כן, עובדים. יש קליינטים? אנחנו כבר חודש עובדים. יש קליינטים? יש, כן. כולם לא הסתפרו חודשיים, באו בבום. כל הכבוד, דוד, תודה רבה לך. רק בריאות. מי? אבא דיבר יפה. ומי? ויהיה מה? הבת הבת של דוד, תברי מילה. שאלה, רגע, איך קוראים לך? ליאור. ליאור. כנראה שהולכים לבחירות, ליאור, אני לא אפתיע אותך. הולכים לבחירות, מה? את לא תהיה עצובה. מי השם, ביבי או גנץ? גנץ, לא? גנץ, היא אומרת גנץ. היא שונה מכל המשפחה. אתה כבשה, את שונה. כולם אמרו ביבי, את אומרת גנץ, למה? אני לא יודעת, אני איתם בזרם. את עם גנץ, דווקא מה שאבא אומר הפוך. אני עם אבא. אז אבא אמר ביבי. אבא אמר ביבי. אני עם אבא. אז מחליפה עכשיו? כן. ומה אומרת אמא? אמא ביבי. אמא עם אבא, כולם באותו... כאילו, אז אם אמא וזה אמרו ביבי, אז ביבי. ביבי. אז כל המשפחה אומרת שהולכים עם ביבי. המילה האחרונה. כל הכבוד. מה שלומך? אהלן עודד, מה קורה? איך קוראים לך? שלומי. שלומי, אתה יודע שהולכים לבחירות כנראה? שלומי, הולכים לבחירות. יכול להיות. כנראה. מי השם? הולכים בגלל ביבי או בגלל גנץ? שאלה קשה. אני לא בצד של ביבי, אבל... לא חשוב, אבל למה הולכים לבחירות? בגלל ביבי או בגלל גנץ? בגלל ביבי. הוא רוצה בחירות. כן. למה? למה? כי הוא רוצה להישאר בכיסא שלו ולהמשיך את הדרך שהוא עושה, בלי להתחשב בכל העם. הבנתי. להישאר בכיסא כל הזמן. לכן הוא דוחף לבחירות. בטח. וגנץ לא, לא קשור לזה. לא, גם כל המערכות הקודמות היו מאותה סיבה. הבנתי. מה אצלו של בחירות? מה, זה לא סיכון? זה. כל פעם לוקחים צ'אנסה שאולי היה מבחר אחרת. מקווים למשהו אחר כל פעם. אם יבחרו אחרת הוא יכול להסתבך מזה. עם מה? אם יבחרו אחרת הוא יכול להסתבך מזה. מי? ביבי. הוא לוקח סיכון. נכון. לא
עדיף לו להישאר כבר ראש הממשלה עכשיו. בטוח בעצמו. בטוח בעצמו. כן? תשמע, הוא היחידי שבטוח בעצמו. נכון. תודה רבה לך. תודה לך. אוקיי. שלום. החבר, מה שלך? סעדה. סעדה, פלאפל, מה יש לך? דבר עברית. מה שלומך? לא שומע מה את הטקסט, מה אתה אומר? כל הערבים כל פעם מתנכלים לו במסעדה. הערבים מתנכלים לו. אתה לא מכיר את המסעדה? תשאלי אותו, תשאלי אותו. בגלל מי הולכים לבחירות כנראה? בגלל ביבי או בגלל גנץ? הוא יודע עברית. הולכים לבחירות כנראה פה בארץ, בגלל ביבי או בגלל גנץ? מה אתה אומר? מה הוא אמר? מה הוא אומר? הלו? הוא יגיד לך. איך קוראים לך? איך קוראים לך? סמי. סמי, אתה אומר שהולכים לבחירות בגלל גנץ? שום פעם לא הבנתי. אתה אומר שאנחנו הולכים לבחירות בגלל גנץ? רק בגלל גנץ. גם בגלל גנץ. סמי מהולנד אומר שהולכים לבחירות רק בגלל גנץ. מה את אומרת? אני אומרת שאתה... בסוף דיברתי עם שלומי. את יודעת שהולכים לבחירות... איך קוראים לך? גלית. דלית. כנראה... דלית. כנראה שהולכים לבחירות... גלית, בגימל. מה דלית? כנראה שהולכים לבחירות גלית. מי השם? הולכים בגלל ביבי או בגלל גנץ? ביבי. ביבי רוצה בחירות? למה? לא, ביבי לא רוצה, ביבי השם אבל. למה הוא השם? כי הוא לא נותן לגנץ לעבוד, לפעול. אז הוא השם שהולכים לבחירות, נכון? כן, כן. גלית, אם את אומרת, את צודקת, מה לעשות? את כנראה יודעת מה את אומרת. את מרגישה שהוא דוחף לבחירות, אה, גלית? נראה לי, כן. יפה. את תמיד ככה נדחפת למצלחות, רוצה להתפרסם, שידברו איתך, את רוצה כזה? לא, לא רוצה. איזה יופי, איזה יופי. בוא נדבר איתה. מה שלומך? טוב, תודה. איך קוראים לך? אורלי. אורלי, כנראה שהולכים לבחירות, אורלי, כנראה. לא, אל תשאל אותי. לא, זה כבר עובדה. אורלי. לא, זאת עובדה מצוינת, אבל אני לא... מי, גנץ או בגלל ביבי? למה הולכים? גנץ דוחף לזה או ביבי? אני לא מתעסקת בזה. אני רק, אני אשת חינוך. מה את אומרת על חינוך? איך החינוך פה? אני, תשמע, אני מנהלת בית ספר, אז... איזה בית ספר? בטבעון. אוי, הייתי פעם, אני הייתי פעם גם בזיכרון, הייתי בהרבה לטבעון. מכיר אותך מקרוב. אז אני... הופעתי פעם בטבעון. תקשיבי, יש בחירות, זה עובדה. אין מה לעשות, זה עובדה. זה יהיה anyway. הבחירות יהיו anyway. בגלל ביבי או בגלל גנץ? גנץ או ביבי? אוי, זה זמן כסף. בדיוק, אתם לא תצליחו לסמוך. בעלה, מה אומר? בעלה לא. אז זה בעלך? מה את אומרת? יש בחירות, נכון? הולכים לבחירות. נכון. מה שמך? מזל. מזל, איזה מזל שבאת. מזל, תגידי, הולכים בגלל ביבי או בגלל גנץ לבחירות? אני? ביבי. ביבי רוצה בחירות, אה? כן. למה הוא רוצה בחירות? למה הרגו אותו אנשים, כל המדינה הרגה אותו, למה הוא רוצה? הוא אחראי לבחירות האלה הרביעיות שיהיו עכשיו? כן, הוא לא יכול לעבוד, אה? לא יכול לעבוד, משגעים אותו, עושים לו את החיים. אתה רואה, רוצים כספים כל רגע. אז הוא רוצה בחירות כדי לסדר את העניינים? כן, כן, לסדר את העניינים. זה טוב. כן, שיהיה לו שלוות נפש. אז ביבי רוצה בחירות ובצדק. אה? אז ביבי רוצה בחירות ובצדק. בצדק. כל הכבוד לך. כל הכבוד לך, השם יברך אותך, אין עליך עוד... מה את עושה פה? אני? הייתי בכותל, הייתי ברחל אמנו. בחודש אני באה לירושלים, נקי את הנשמה, כל יום ראשון. תגידי לי רגע, מה את עושה בחיים? אני בעיריית. בעיריית גן? בעיריית רמת גן. גם רמת גן. נכון. בא כל חודש נקות הנשמה. נקות הנשמה. מה יהיה? יהיה בחירות ביבי נצח? מה את אומרת? מה יהיה? קשה. קשה? קצת קשה להגיד אם כן או לא, זה ככה וככה, אבל נראה לי שכן. 50-50? לא, 80-20. לביבי. כן. טוב, מה זה, אם את אומרת, יש לך הרבה מזל. שיהיה לכולם מזל, אמן, אמן. תודה רבה, כל הכבוד. מה שמך? שירי. שירי, הולכים לבחירות, את יודעת, כנראה, לא בטוח. למה הולכים לבחירות, בגלל ביבי או בגלל גנץ? אני לא יודעת למה, אני לא... לא, מי יותר אחראי, מי יותר דוחף לבחירות, ביבי או גנץ? אני חושבת שגנץ, אבל אני לא יודעת. למה גנץ דוחף לבחירות? אבל אתה שואל אותי שאלות שאני לא מבינה. לא, אבל אמרת גנץ, אולי זה נכון, למה את אומרת גנץ? אני בעד ביבי, רק ביבי. למה? כי ביבי זה מלך. כן? אין כמוהו, אין תחליף. הוא דוחף, זה עכשיו משדרים לביבי, ביבי הולך לראות את זה, אז תגידי לי מה... ביבי, אני אוהבת אותך, איפה להגיד לו, יואו, אני אוהבת אותך הכי בעולם, אתה המלך שלי. אבל הוא אחראי לבחירות שיהיו עכשיו כנראה, הוא דוחף לשם? לא. אולי בעצם כן, כדי להראות לכולם שהוא יצליח עוד פעם. יכול להיות, לא? טוב. אני לא יודעת, חיים שלי, אני לא יודעת. מה את יודעת? מה את יודעת? אני יודעת שאני מתרגשת. כל הכבוד לך. זאת חברה שלך? מה שלומך? מה שלומך? איך קוראים לך? לנה. לנה, את מאוד יפה, לנה. לנה, תגידי לי, לנה, אנחנו הולכים לבחירות כנראה. כן. מי אחראי לבחירות, ביבי או גנץ? ביבי. ביבי לוקח בענק. לא, מי דוחף לבחירות עכשיו? אה, לא יודעת. ביבי, ביבי. אני לא יודעת. ביבי?
למה הוא רוצה בחירות, ביבי? למה הוא דוחף לבחירות? למה הוא לא עושה בחירות? למה הוא רוצה בחירות? קשה לו. דבר איתה, לא איתך. מה זה כבר, דיברת? אז אני לא יודעת למה, אבל מה שכן, אני הולכת אחרי ביבי. רק ביבי. ביבי הולך לבחירות והוא ינצח. אמן. אמן. למה את אוהבת אותו? כי הוא הכי טוב מכולם. כן? מי זה כולם? מגנץ וזה? כן. אין לו טובים? לא חושבת. לא כמו ביבי. טוב. אז המצב טוב. הכל טוב. טוב, אנחנו חייבים... מה, כן? אתה עודד? אני לא, אני דומה לו. אני הולך עכשיו, רבותיי, שימו לב במעברון קטר, אחרי זה אני עושה שקלול של כל מה ששארנו פה ונותן לכם תשובה סופית. מי דוחף יותר לבחירות? מי אחראי לבחירות שכנראה יהיו, כנראה? ביבי או גנץ? ממש מעברון קל והתשובות בידי, אל תלכו לשום מקום. ואנחנו עם התוצאות הסופיות והמשוכללות כאן בירושלים, מחנה יהודה, השוק הידוע והנפלא. שאלנו כאן את העוברים והתושבים, את העם, משאל עם אמיתי, לא דרך סוקרים, מה הם חושבים. מי, אם יהיו בחירות, וכנראה שיהיו, מי אחראי אליהם? ביבי נתניהו ראש הממשלה או בני גנץ שר הביטחון? מי יותר דוחף לשם? מי יותר אחראי לזה שכנראה נגיע בעוד 3-4 חודשים לבחירות נוספות בפעם הרביעית בשנתיים, וברוב של 63%, זה הרוב, 63% כאן בירושלים חושבים, 63% חושבים שאחראי יותר לבחירות ודוחף לשם יותר הוא ראש ממשלת ישראל ביבי נתניהו. 63% חושבים שהוא יותר דוחף לבחירות והוא אחראי להם יותר מאשר ביבי בני גנץ שר הביטחון, ולכן הפעם כאן בירושלים חושבים שביבי נתניהו רוצה יותר בחירות ודוחף יותר לשם, לפחות הרוב, 63%, אבל גם טוענים גם שגם אם יהיו בחירות, הוא ינצח אותם. זה דעה היום ששמענו כאן בשוק מחנה יהודה בירושלים. ככה היה לפה, מחר כמובן, שאלה חדשה, מקום חדש, יהיו עמנו תמיד, משאל עם, 5:30, ערוץ 20, להתראות.